לכל אדם יש את הצרכים שלו, ואנחנו רוצים להתאים את התוכנית לצרכים של האנשים. מצד אחד מכרו לי כמה אני חכם, מצד שני אף אחד לא נתן לי באמת את הכלים לממש את זה. הבנו שהמפתח לדבר הזה זה יצירה של צוות רב מקצועי, שבאמת מביא איתו ידע וניסיון. קשב באקדמיה מתאימים את הצרכים שמתאימים לי, ברמה האישית. כל סטודנט וסטודנטית שאני מלווה, אני מרגישה שהם סיפור הצלחה. הם צריכים מעגל של תמיכה שיעזור להם לצלוח את התואר. אנחנו באמת רואים כניסה של יותר ויותר סטודנטים לתוך התוכנית. הם יקבלו את המענה הטוב ביותר עבורם. היום אני יכול להגיד שבזכות קשב באקדמיה אני אסיים.